ערב טוב לכל הירושלמיות והירושלמים שעדיין נמצאים כאן הערב בעיר שלהם ושהחליטו לעשות מעשה. ערב טוב לכל הערבים והיהודים שהגיעו לכאן הערב באוטובוסים מכל רחבי הארץ. וערב טוב גם לפלסטינים, תושבי ירושלים המזרחית והגדה המערבית, שבאו לכאן הערב להפגנת התקווה הזאת. הגענו לכאן היום דווקא לירושלים כדי להגיד, הגיע הזמן לשלום. הסיוט הזה חייב להסתיים. בימין מספרים לנו על איחוד ירושלים, אבל אנחנו יודעים שזה שקר. זה לא איחוד, זה כיבוש. המילים היפות של הימין לא מסוגלות לטשטש את המציאות. בירושלים המזרחית התושבים חיים בעוני, בלי אזרחות, בלי זכויות. ובירושלים המערבית, גם שם אין סיבה לחגיגה. העוני הולך וגובר, ההזנחה חוגגת, הקשישים חיים במצוקה. זו הפכה לעיר פצועה, מוזנחת, שהרחובות שלה מלאים בערימות של זבל ובבריונים של אהבה. הימין אוהב לדבר על ירושלים, אבל בפועל הוא רק שופך עליה בנזין. בממשלה חושבים שאפשר לדבר איתנו על סיפוח במקום לדבר איתנו על שלום, שאפשר לחסל את רעיון המדינה הפלסטינית לצד ישראל. וזה כל מה שמעסיק אותם. במקום להתעסק בעוני, הם מתעסקים בפיצוי למתנחלי עמונה, האדונים האמיתיים של הארץ הזו. במקום להשקיע תקציבים ברווחה, בקשישים, בנכים, הם מתעסקים בחיסול התקשורת החופשית. בממשלה הזו, הקיצונית ביותר בהיסטוריה של ישראל, אין להם אלוהים. אבל הם לא יצליחו לשכנע אותנו שנועדנו לחיות על חרבנו, שכל היהודים בצד אחד וכל הערבים בצד אחר. לחגיגה שלהם צריך לשים סוף. כי אנחנו הרי רואים טוב מאוד מה קורה כאן. עוד מלחמה ועוד אינתיפאדה. פחד שמשתלט עלינו. אנשים מפחדים להיפגע ברחוב. אנשים מפחדים לדבר ערבית באוטובוס. משפחות שלמות נהרסות כאן, ודורות חדשים מצטרפים למעגל השנאה והדמים. רק היום, כמה עשרות מטרים מכאן, קיבלנו תזכורת כואבת למחיר של הכיבוש. צריך לשים לזה סוף! וכשנשים לזה סוף, הכל ייראה כאן אחרת. הפלסטינים יחיו בשלום, בחופש, בלי שלטון צבאי, בלי מחסומים, בלי אלימות של מתנחלים. אחרי 50 שנה הם יזכו בדבר הבסיסי ביותר, בעצמאות בארצם. ובישראל, האזרחים פה, היהודים והערבים, יהיו סוף סוף בראש סדר העדיפויות של הממשלה. התקציבים הענקיים שההתנחלויות בולעות יופנו לרווחה, לבריאות, לתחבורה ציבורית, לדיור, לחינוך,
אלינו. ביום הזה אנחנו נחיה בשלום, וכל האזרחים יהיו שווים, וירושלים, ירושלים תהיה עיר פתוחה, מגוונת, שוחרת שלום, עיר שנוכל להתגאות בה, עיר הבירה של ישראל וגם של פלסטין. ההפגנה הערב היא לא דבר רגיל. לא ישבנו בבית וחיכינו שמשהו יקרה. לא קבענו את הצעדה הזו לאיזה תאריך סמלי. החלטנו לצאת למסע של מאבק והתעוררות על הדבר הכי בסיסי והכי נחוץ שיכול להיות בארץ הזו. שלום. לא חיכינו, וגם לא צריך לחכות שמשהו יקרה כדי להיאבק על השלום. כי כל יום הוא יום טוב לסיים את הכיבוש. וגם אם נפל לנו החשמל, תקשיבו הערב טוב טוב לנועמים, כי זה הולך לקרות. הכיבוש הולך להסתיים, כי איפה שיש מאבק יש גם תקווה.